חברים, כאן גל, ואנחנו הולכים לעשות סרטון. אז כן, מה שאנחנו הולכים לעשות היום זה, כן, אנחנו הולכים לשחק עם הדק הזה בבטל. אז בואו נתחיל. חכו, לפני שנתחיל, נכון, יש את הדגה החדש ויש את הזה, אז בואו ננסה להזמין, נראה אם חבר שלי יענה. אוקיי, הוא לא עונה, אז בואו נתחיל. אז כן, אנחנו התחלנו, אז אני גל. אז בואו נתחיל. נשים פה את הוולקירי או גריידר, ושיהיה לנו, אנחנו הולכים לשים את הגולם ברל. הוולקירי כנראה הולכת לנצח את הוויזארד, אבל לא, לצערי הרב. אוקיי, יורדנו לבניין, שזה טוב. אנחנו מבדים עליו בהרבה, ב-2351 דמג'. יס! כן גל. אז כן. בוא נשים פה את הג'אר סקלטון, בא לי לשים ג'אר סקלטון. טוב, בוא נשים פה. אוקיי, שם בומבר. אוקיי. סבבה. אז בוא נשים את הוולקירי. בוא נשים פה את הגובלין ברול. זה עזר לנו במשהו ודלר. לא עשה הרבה דמג', נתן רק מכה אחת. אני חושב. אוקיי, שוב התקפה הזו מעצבנת הזאת. שוב זאפ. יופי. אז בואו נעשים פה את זה. יש לו חצים וסקרמם, מה שנתן לי את זה. גם מיניונורד. נתן לי את זה ולא אפשר לי לעשות דמג' כל כך, אבל בסדר. אוקיי, אז פה דריאן סקלטון. לצערי הרב לא. טוב, אני נתחיל את המסקטר. חשבתי שלא תנצח את המסקטר. איזה חצים. אימא'לה. חצים ענק. אוקיי, הרסנו שני טאורים. נראה לי הוא יצא בזה בשלום. יש עוד משהו כמו 20 שניות. אנחנו הולכים לקבל קראון צ'סט. בוא נראה. אני לא קיבלתי עדיין לג'נדרי קראון צ'סט או מאיזושהי כזו. זה פה זאפ. איזה זאפ. ואבא שלוש, 2, 1 וחברים, ניצחנו את המשחק הראשון. אז כן, אנחנו הולכים לעשות 2. אוקיי. אז כן, בואו נפתח פה את הקראון צ'סט שלנו. חכו, יש לי קצת בעיה. אוקיי. 424 גולד. אוקיי, 4 ג'מס. 3 פייר ספיריטס. 21 זאפ. 208 רולג'נט. ו6 רוקט. אוקיי. אז אני חושב להחליף פה משהו. בוא נשים את האליקסיר קולקטור. אז כן, סליחה על זה. אוקיי, אז בואו נתחיל. אוקיי, נתחיל עם הסקלטון האמי,
וגובלין באוהל. אוקיי, נראה מה הוא יעשה. אוקיי, יש שם מיניון עוד. בסדר. סבבה, אז אני שמתי זאפ. אוקיי, אז פה את זה. אוי, יש. אוקיי, הפרינס הזה הולך למות. סבבה. אז כן, נשים פה אוג. לא נשים אוג. יש לי מזל. אוקיי, שם פה את הברברים, שם פה את הז'אן סקלטון, שם פה את הזאפ. דמיינו לעצמכם, כל המכות האלה היו יכולים להיות על הבניין. דמיינו כמה דמג'. אוקיי, שם בומבר. אני הולך לשים פה הוג, הולך לשים פה פאספיט. אוקיי, לא משנה, לא הייתי צריך את הפאספיט. סבבה, הולך להגיד 2 מכות. כן. אז בואו נשים פה את הוויץ' שלנו. אז כן. סבבה. אוקיי. אז בואו נשים את זה. זאת אומרת, סקלטון מאמינו. או גובלין ברל, והגובלין ברל הולך למות בשניות. ספורות. אז בואו נשים את זה, את הוולקירי, נשים את הפאספיץ. כן, הם לקחו את הפרינס. הפרינס נתן מקחת לבניין, אז זה שונא פרינסים. אוקיי, לא, אל תגעו לי. יש. גובלין ברל, פאספיץ. אוי, מה עשיתי? או גריידר. ואני חושב שנגמר המשחק. אני חושב שניצחתי. כנראה ניצחתי. לעזאזל! איזה מעצבן, ראיתי אותו? אימא'לה. אז כן, זה היה משחק ממש מעצבן, הייתי צריך קצת להקל את זה. אז כן, בזה סיימנו את הסרטון היום, לא ראיתי שיצא סופר מג'יקל. זה היה הסרטון של היום, נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי. חכו.